חברים יקרים, שלום לכולם, אחרי צהריים טובים. לפי צבע השמיים עוד מעט זה ערב טוב ממש. הכותרת של היום היא מסע מהרי השמיים אל ממלכת הערפל והשלכת. שם דרמטי, לפי המפה המקושקשת שכרגע אתם רואים אותה, הדרמה מופיעה על המפה רק בחלקה, אנחנו נמשיך ונתקדם. בואו תעקבו אחרי התוויין שלי, שמתרוצץ. אנחנו רואים כאן על המפה, שהיא מפה רוסית, שדרך אגב צילמתי אותה במוזיאון נידח בסמרקנד באיזשהו מקום. צילמתי אותה מהקיר. היא מצאה חן בעיניי, מכיוון שהיא נותנת את רשת הדרכים שקישרו בין סין ובין אגן הים התיכון. אני לא נכנס כרגע כאן לזמן, לא לתקופה, אלא רק לגרפיקה המפוארת של הדרכים שצלחו את המעבר ממערב למזרח. מבחינתנו, האם דרך אגב, רק כדי שתתמצאו, זה הים הכספי, כמובן, זה ים סין, ופה אפשר לראות את איי יפן, לב מערכת הדרכים שאנחנו קוראים לה בלשון קלה, ומאוד רומנטית וספרותית, דרך המשי. דרך אגב, זה שם שנתן יהודי צרפתי שעבד בשירות הגרמנים במפנה המאות, 19-20. הסינים לא יודעים לקרוא לזה דרך המשי, הם קוראים לזה דרך הסוסים הגדולה. כל עם מערי הדרך הזאת, כן, קרא לקטע הדרך שלו בשם אחר. בכל מקום, ליבה של מערכת הדרכים הוא המשולש הזה, של סמרקנד ובוכרה. סמרקנד פה, בוכרה כאן, הגבול הסיני נמצא כאן. זה הגבול הסיני. כאן הדרך שבאה מאסיה התיכונה, כל אלה הדרכים של אסיה התיכונה, נכנסת אל תוך סין, ממש במקום על רכס, שנקרא הרי השמיים, טיאנשן בסינית, וההולכים בדרך צריכים לבחור לעצמם את הנתיב, האם להקיף את המדבר הגדול והנורא של שינג'יאנג, של ארץ המערב הסינית, כן, מדבר שנקרא טקלמקן, לעקוף את המדבר מצפון, רגע, איפה התוויין שלי? הנה, לעקוף את המדבר מצפון או מדרום. רוב ההולכים היו הולכים בדרך מצפון, אנחנו נלך בדרך מצפון גם כן, נגיע לפה, ונברח ממנה דרומה אל האזורים האלה, כן? שהם, כפי שקראתי להם בכותרת, ממלכת הערפל והשלכת. השלכת זה בגלל עונת השנה, היפה מתחילה אצלנו עוד מעט, לא שלכת מהסוג שאנחנו מכירים בארצות אחרות, אבל שלחונת של סתיו. התחלת עונה וקדימה הפועל. אלה הם הרי השמיים. זו אחת התמונות הראשונות שצילמתי לפני עשרות שנים בסין. המסע הראשון שלי לסין, דרך אגב, היה אל המערב הרחוק, כלומר אל הרי השמיים האלה ואל מדבר שינג'יאנג שנמצא למרגלות הרי השמיים, אלה הם הרי טיאנשן. זה המוסטגזה, זה שפיץ הגבוה, כמעט 5,000 מטר של הרכס הגבוה והמושלג הזה. אני, עד שראיתי מחלונות המטוס את התמונה הזאת, אז מבחינתי, הרי השמיים היו שם שלמדתי מפפוריש המנוח, מורה לגיאוגרפיה המיתולוגי של תיכון חדש. מעבר זה לא ידעתי שום דבר, אני גם הייתי תלמיד גרוע. כשראיתי את ההרים האלה, הסתכלתי טוב, והבנתי שהפס הכהה הזה, מתחת לפס הלבן, הפס הלבן זה שלי, הפס הכהה הזה, כן, אלה יערות. למטה זה כבר מדבר, אנחנו רואים כאן תמונה של נווה מדבר, בתוך מדבר, הנווה מדבר הזה ניזון מהמים שיורדים אליו, מהשלגים שנמסים כאן מרכס השמיים. והיה לי ברור לחלוטין שפה מסתרי היער
הצפיפות של הקו השחור הזה, פה, גירו לי את הדמיון, נשבעתי לעצמי, מבלי לדעת בכלל מתי אני אממש את השבועה, שאני לפה עוד אגיע. כלומר, ליערות האלה אני אגיע. הסיטואציה הייתה מוזרה קצת. אתה מרחף בשמיים, אתה פעם ראשונה בסין, אתה לא יודע איפה אתה נמצא, לקח לי המון זמן להבין איפה אני נמצא, ולהישבע שבועה כזאת, אני לפה עוד אגיע, זה נשמע קצת מצחיק. אנחנו נראה בהמשך. למרגלות הרי השמיים, הסתרעה, אני אגיד לכם למה אני מתלבט בין הזמנים, אם זה עבר או הווה, עיר מדהימה בשם קשגר. לקשגר יש היסטוריה פנטסטית שקשורה לדרך המשי. במקור, כשאני הכרתי אותה, בסוף שנות ה-80, כן חבר'ה, סוף שנות ה-80 של המאה הקודמת, הכרתי אותה כך. יושבת על נהר, גבעה, עיר שבנויה כולה מבוץ. היא הייתה עשויה סמטאות של בוץ, מגדלים של בוץ, בתים של בוץ, כמו כל ערי דרך המשי של אסיה התיכונה. סמרקנד בנויה ככה, חיבה בנויה ככה, בוכרה בנויה ככה, טושקנט העתיקה בנויה ככה, חותן בנויה ככה, קוקנד בנויה ככה, כל ערי דרך המשי העתיקות בנויות במתכונת שהייתה בנויה קשגר. ואכן, כשנכנסתי לתוך העיר הזאת, מדהימה, 1000 לילה ולילה, אז גם ראיתי את אותם מראות שאנחנו מכירים אותם מסיפורי 1000 לילה ולילה, כלומר סיפורי דרך המשי. מסגדים, מסגד ששייך לא לתרבות הבנייה המזרח תיכונית, אנחנו לא רואים את המגדל הפאלי הטורקי, רואים בניית עץ קלאסית, מאותרת, מגדלון צנוע, צריח צנוע יחסית של הבנייה של אסיה התיכונה. השוק שנראה בדיוק כמו השווקים בפרובינציה הטורקית, שעל כן כל מערב סין, כל הקטע הזה של דרך המשי, כל מה שנקרא שינג'יאנג, או בסינית שינג'יאנג, וייבור, היזיג'ו, כלומר הארץ המערבית האוטונומית של האויגורים, האויגורים תפסו שלא ברצונם, שלא בטובתם, כותרות קשות מאוד בשנים האחרונות, עם המאבק המר והלא שווה הכוחות בינם ובין השלטונות הסינים, שמדכאים אותם למדי. אבל כל המרחב הזה הוא בעצם מרחב אנושי טורקי, הוא שייך למרחב האנושי הטורקי, שמשתרע מפה, כן, ועד לגדות הבוספורוס ועד בכלל. וכמו שוק בעיירה נידחת אי שם במזרח טורקיה, שוק בשר, סמטת בשר בשוק, ככה גם נראים החבר'ה האלה, האויגורים, טורקים לחלוטין, עם הבשר שתלוי על אנקולים, אין מקרר, ולכן כל יום מחליפים את הסחורה, כי גם אוכלים אותה, וככה זה נראה השוק הישן של קשגר. גם כך, כאן אתם יכולים לראות סמטת שישליק, קודם זה היה בשר גולמי, עכשיו זה כבר סמטת השישליק. וזוהי סמטת הכובעים או הכיפות, והסכינים הפנטסטיות, אלה הסכינים הקשגריות, שהיום הסינים לא מרשים להוציא אותם יותר מסין, הם לא מרשים להכניס אותן אפילו לתוך סין עצמה, מתוך שינג'יאנג, הפרובינציה הזאת. הכיפות האלה שאנחנו מכירים אותן אצל הבוכרים, אצל האוזבקים בכלל, אצל הטורקים של אסיה התיכונה, והנה אנחנו רואים אותם רחוק, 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 מעבר להרי טיאנשן, בתוך השטח של שינג'יאנג, שאגב שמה הלא סיני, השם הבריטי של חבל הארץ הזה, הוא טורקסטן המזרחית. טורקסטן המערבית זה שם שהקולוניסטים האירופה נתנו לכל הארצות, לכל מה שאנחנו קוראים סטנים. לקירגיסטן, לאוזבקיסטן, לטורקמניסטן, קזחסטן כמובן, זה טורקסטן היה מבחינת האנגלים. האנגלים, הרוסים, הצרפתים, הגרמנים, מה שמעבר להרי השמיים, מה שנמצא בתוך החלקים הטורקיים שנמצאים בתוך סין, נקראו טורקסטן המזרחית. הסינים קוראים לזה כמובן שינג'יאנג, וזה מה שאנחנו רואים כאן,
טורקי לחלוטין. מרכז אסיה לחלוטין, הכיפות אני מתכוון. והנה לכם דוגמה טורקסטנית, או דוגמה שינג'יאנגית, על דרך המשי, בשוק הישן של קשגר, בית מרקחת. אז לא שזה הרוקח, אין לו גם פרצוף של הרוקח, אבל הוא עומד על יד הסחורה של הרוקח, שזה האבא שלו. וכאן אנחנו יכולים למצוא את התרופות, אומנם בצורתן הגולמית, אנחנו יכולים למצוא כאן כל מיני עשבי מרפא, אבל פה זה הקטע המעניין. כאן אנחנו רואים לטאות מעופפות, שצלבו אותן על קיסמי קש, או קיסמי במבו, כאן לטאה מעופפת, כאן אנחנו רואים פרופילים חתוכים של קרני איילים, כאן אנחנו רואים זחלים של איזשהו פרפר, אינני יודע מיהו, הם לא דיברו איתי בכלל, הזחלים האלה בצנצנת, כאן זחלים מסוג אחר לחלוטין, ועוד כהנה וכהנה. התרופות האלה עובדות נהדר דרך אגב, כמו שעובד אקמול אצלנו, ולא עליהם, עליהם עובדות התרופות האלה. הרעיון הוא שהרוקח נותן לך על פי מינון מסוים, נותן לך אבקה שנטחנת במקום נגד עיניך מאותם בסיסי תרופה, לטאות, צפרדעים, קרניים של איילים, תולעים, זחלים, שבלולים, קובנבולסיה, מה שאתם רוצים, כן? טוחנים את זה, מערבבים במשהו, וצריך לבלוע את זה פעמיים ביום ולהתפלל. ואם זה עוזר, נהדר. אם זה לא עוזר, הנה אני רואה כאן ברקע קרניים של צבעים. מסכנים, חיות נדירות ששילמו בחייהן במדבר בשביל לתרום את גופן למדע. מכל מקום, התפללת ושתית וזה עזר, סימן שהתרופה עזרה. לא עזר, סימן שהתפללת לא טוב. הנה עוד פינה בבית מרקחת אחר, כאן אנחנו רואים התרופות עשויות מזנבות של לטאות, מחומתים מגולגלים, אף גם נחשים. כאן בוודאות מדובר בנחש, הנה הראש שלו, כן, בתוך הגוף המגולגל. ועוד פינת רפואות, אלה רפואות חזקות מאוד דרך אגב, הן טובות גם לכאב ראש, גם לכאב שיניים, גם לכאב אוזניים, ואולי לעוד כאבים באזורים אחרים של הגוף, אלה הם חרדונים ולטאות שונות אחרות. סיור רפואי אני עושה לכם היום. זהו. עכשיו, התרופות החשובות ביותר הן בידיו של הברנש הזה. שימו לב, הוא מחזיק ביד כאן קרן מנוסרת של קרנף. אתם יודעים שאחת השעות הגדולות ביותר שירדו על אוכלוסיות הקרנפים, גם באפריקה, גם בדרום מזרח אסיה, גם בהודו, זה הכחדתם בגלל תביעת השוק הסיני. הסינים אוהבים מאוד מאוד את הקרניים המנוסרות של הקרנף, שאיך נגיד מקפח את חייו על מזבח הקרן. הקרן, התכונה בסין, מחירה הוא, מה אני אגיד לכם, אין לזה מחיר בכלל. רק מיליונרים יכולים לשלם על זה, ומשלמים הון עתק, מכיוון שזה עובד כאפרודיזיאק עבור הסינים. כלומר, ויאגרה ועוד תרופות טובות אחרות, שקשורות לבעיות הפוריות או היכולות המיניות של המשתמש. כל הבעיות נפתרות כמובן אם יש לו קרן תכונה או אבקה עשויה מקרן אף של קרנף. הוא מחזיק ביד את זה. לעומת זה, מה שהוא מחזיק בצמוד, וזה אני מניח לא תנחשו, אז אני אגיד לכם, זהו פלוס של סוס, ככה, זה הקצה, הנה האשכים שלו, פלוס זה מה שנקרא בעברית יפה בולבול. אז גם זה נמכר, ונמכר הרבה, או של פרים, או של תאויים, מה שנקרא ג'מוסים, או של יקים, שזה אותו דבר, או של סוס. הכי עדיף של סוס, כי אצל סוס באופן יחסי, זה נחשב לבעל סגולות ותכונות חיוביות יוצאות דופן. הנה, כאן אתם יכולים לראות, לא בשוק של קשגר, בבית מרקחת מאוד מכובד, דווקא בשנגחאי, רחוק מאוד מאזור הצילומים שעשיתי, אנחנו מוצאים את הפלוס המיובש, כן, בתוך משי, בתוך קופסה עם זכוכית, ואתם יכולים לתאר לכם שככה
כמו שהוא מוצג יפה פה, ככה הוא גם עולה. דרך אגב, באותו בית מרקחת, מפואר, מוכרים שוב, אתם רואים, פרופילים מנוסרים של קרני איילים. כלומר, זה לא רק קשור לדרך המשי, קשור בכלל לתרבות המקובלת שם. והנה לכם תשובה לשאלה למה התלבטתי קודם לכן. סליחה, אני מתנצל, סגרתי את המנובל. דרך אגב, אם יש שאלות שלכם או פניות אליי בוואטסאפ, אז אני לא עונה תוך כדי. אתם יכולים לשגר את זה לצ'אט, ובסוף המפגש הזה אני אראה את כולן ואענה. ובכן, כאן התשובה לשאלה למה מקודם התלבטתי בין קשגר הייתה או קשגר הינה. קשגר היפה שראיתם קודם לא קיימת היום יותר. הסינים השטיחו אותה מכמה טעמים. טעם א', כי ככה הסינים. הם לוקחים ערים ישנות, משכיבים אותם מתחת לבולדוזרים שלהם ובונים שיכונים ענקיים. הם היו צריכים את השיכונים הענקיים האלה לבנות במקום, כי הם מביאים מיליוני סינים אל ארצות המיעוטים שלהם, כדי ליצור מאזן דמוגרפי סיני, שיהיו רוב באותן ארצות, שהן ארצות ששייכות בעצם, או אזורים שהם בעצם באופן מסורתי, לא סינים בכלל, אלא של מיעוטים. היות שיש היום בעיה פוליטית, פנימית, אמיתית, בתוך סין, עם האויגורים, אז אחד הדברים האלימים ביותר שהסינים עושים, חוץ מלהכניס אותם למחנות ריכוז ולעשות להם מחנות חינוך מחדש ולגדל קוויזלינגים מי שהם קטנים וכדומה, וסתם להרוג אותם או לזרוק לבתי סוהר. אז הם הרסו את קשגר העתיקה, השאירו, ככה בשביל תיירים, הם השאירו 2-3 סמטאות מתוך קשגר העתיקה, ואת השאר הם מחקו. אני תפסתי כאן את צילום עבודת המחיקה בעיצומה. וכבר, איך נגיד, גם אם אני אחזור לקשגר פעם נוספת, אני לא אהיה עם מצלמה ביד. אין לי שום עניין לצלם את השיכונים רבי הקומות של קשגר החדשה. קשגר נמצאת, כפי שאמרתי לכם, לרגלי הרי השמיים, הטיין שאן. וסיפרתי לכם שבשבתי במטוס, עוד בטרם נחיתה, כשראיתי את הרי השמיים, וראיתי את הרצועה הכהה שמתחת לכיפות השלג, אמרתי לשם אני אחזור, והנה חזרתי. והתמונות שאני סוחב איתי משם, מאותן שיבות, לא היו לי הרבה מדי, מאז הייתי בהרי השמיים אולי 4 או 5 פעמים בלבד, זה שווה. בסתיו זה הכי שווה, אתם יכולים לראות את השלכת, מתחילה, אבל אלה הם יערותיה ואגמוניה של רצועת היער, רצועת החיים של הרכס הנפלא הזה, שמפריד בין סין ובין אסיה התיכונה. יש לו דרך אגב גם משמעות, העובדה שהוא מפריד גיאוגרפית, הוא גם מפריד אתנית, הוא גם מפריד פוליטית, הוא מפריד היסטורית. למעשה, שטח ההשפעה הסיני ושטח ההשפעה הטורקי או הפרסי נפגשים על הרכס הזה של הרי טיין שאן, ומה ששמר על אסיה התיכונה מפלישות סיניות, וההפך, מה ששמר על סין מפלישות ערביות, טורקיות או ערביות פרסיות, זה הרכס הגבוה הזה, שהוא אוויר במעט מאוד מקומות. אז זוהי תמונה אחת מתוך הרכס. הרכס הזה מלא בנוודים, בין אם הם קזחים, בין אם הם קירגיזים. כאן אנחנו רואים מאהל קזחי בלב היער של נוודים קזחים, שזה עם ממוצא טורקי. יש לו מדינה גדולה בקזחסטן, אחת המדינות הגדולות ביותר בשטחן בעולם, ריקה באוכלוסייה, וכך נראה הקטע הקזחי של טיין שאן, כן, של הרי השמיים. הקזחים אומנם מוסלמים, אבל בהיותם נוודים, יש להם קווי התנהגות שאופייניים ללא מעט עמי נוודים, בין אם הם נוצרים, בין אם הם מוסלמים, גם אם הם מונותאיסטים,
הם עדיין אוחזים במנהגים שמקורם בתקופות לא רחוקות דרך אגב, שהם היו אנימיסטים. שכל הנוודים, או רוב הנוודים בעולם, היו בעברם, חלקם אפילו היום, אנימיסטים, כלומר עובדי רוחות, עובדי נשמות. ואחד מסימני ההיכר של האנימיזם הקזחי, על אף שהם מוסלמים באופן רשמי, זה שבפתחי האוהלים הם מציבים גולגלות של איילים, כן? זה אייל כרמל, הוחזר גם אלינו, כפעילות של השבת אוכלוסייה נכחדת אל ארצות מקורה, וזאב, מוחלץ של זאב, ראש של אייל, אלה הם קמאות מגן על המאהל, כן, כפי שאתם רואים את זה כאן. זה הקטנצ'יק הזה, כשהוא יהיה גדול הוא יהיה ג'ינגיס חאן. בינתיים הוא עסוק בלרכב על עז המחמד שלו. העז הזאת, זה לא גור של עז, למרות ממדיה הקטנים. זוהי עז של מרכז אסיה, היא נקראת על שם העיר, שאתם כולכם מכירים בשם אנקרה, היא נקראת על שם אותה עיר, רק בשמה היווני, הקדום, העז של אנגורה, היא אנקרה. ועז אנגורה מתייחדת בצמר משובח שיש לה, שאתם מכירים את הסוודרים או את לבושי הצמר שעושים מצמר האנגורה, זה המקור שאתם רואים כאן, והבבלח מאחור, המקור זה אותה עז. עוד תמונה, זה נקרא אגם השמיים, קיינצ'י, מתוך ליבו של הרכס. אתם רואים, כל העצים כאן זה עצי מחט שונים, גם אורנים, גם ארזים, גם ארזיות. ארזיות זה אלה שעומדות בשלכת, זה עצי המחט שעומדים בשלכת, משהו יוצא מן הכלל. כן? תמונה שאני אוהב אותה. אני אוהב אותה גם כי התאמצתי מאוד בשביל להגיע לכאן, וגם כי היא בהחלט מבטאת את איך נגיד, את הנחישות שלי להגיע לאותו מקום שראיתי מן השמיים. עוד תמונה משם, אותו אגם שמיים יפהפה. כן, זה כבר גובל, הייתי אומר, בסוג של פטרנליזם, סוג של התנשאות, אבל אני לא יכול בלי החיוך הזה. יש לנו כאן כתובת בסינית, כתובת באויגורית, שהם כותבים באותיות מוסלמיות, עוד כתובת בסינית, שנמצאת כאן, למטה כתובת בקוריאנית, מתחת לזה כתובת ביפנית, ובאנגלית אתם יכולים כולם לקרוא את השיבוש הלינגוויסטי, שמדבר בסך הכל על תהיה, איך נגיד, תהיה מלא כבוד, ומלא צניעות, ומלא הבנה, הכוונה אל מול הטבע, אל מול היופי, כדי לסייע באופן מכובד, לסייע לו, כדי construct, כן? לעזור לשמור כנראה עליו, על הטבע, באופן מכובד ומלא שמחה. בבקשה. זה כאילו מה? כאילו סטודנט שנה א' לסינית קלוקלת כתב את הדבר הזה. לא, פה היינו. זהו. ועכשיו אנחנו נכנסים יותר מזרחה, עמוק אל תוך המדבר הגדול של סין, מדבר ענק, אני עוד אדבר עליו עוד מעט, כשאנחנו נחזור אל הנושא של דרך המשי. דרך המשי נשענת על המקומות האלה. אתם יכולים להבין לבד שכדי לחצות את המדבר הזה, כן, אתה לא יכול לחצות אותו, מהלך, איך נגיד, בהיעדר רכב, והדרך הזאת היא דרך עתיקה, דרך המשי, הרבה לפני הרכב, אתם לא יכולים לחצות אותו בצ'יק צ'ק. זה חודשים של הליכה ברגל. ללא נווה מדבר, אין דרך, לפחות לא בנתיב המדברי הזה. וכאן אתם יכולים לראות מבט ראשון על אחד מנווה המדבר הגדולים ביותר של שינג'יאנג. המקום נקרא טורפן, מלא באויגורים,
אני עומד כאן על גג של מסגד, לידי הצריח. אתם יכולים לראות, הכל בנוי מבוץ, לא יורד כאן גשם, אז אין בעיה לבנות מבוץ. כאן יש מבנים שאנחנו נעמוד על טיבם בהמשך, וכל הירוק הזה שאתם רואים כאן, שאיננו עצים, אלה עצים, עצי צפצפה, כן? או ערבות. כל הירוק שאתם רואים כאן, אלה הם ענבים. טורפן, באופן מסורתי, סיפקה, אפילו שהיא מוסלמית, ואפילו שהיא סיפקה את זה לעולם מוסלמי, אבל גם לעולם הסיני, היא סיפקה יין וסיפקה ענבים, בצורות שונות. אם כענבים חיים, טריים, עסיסיים, ואם כצימוקים. הענבים של טורפן זה זן מיוחד, שנקרא מרניפל, פטמת הסוס, או פטמת הסוסה, שזה ענב מיוחד שמגדלים אותו, או פיתחו אותו כאן, בשקע הזה של טורפן, שאנחנו רואים פה, כבר לפני, כנראה, כן, אלפי שנים. הנה, אתם רואים, המבנים שראינו מרחוק, כאן אנחנו רואים אותם מקרוב, נשאיר אותם למשך דקה כחידה, ברור לחלוטין שלא מדובר כאן בבתי מגורים, כן? אלה בתים שאתה לא יכול לגור בהם, לא יפה, להציץ בפנים מה שקורה. כאן הגוי הזה מסתובב לאורך נהר שנקרא קרס. הנהר הזה הוא ארוך מאוד, והוא כולו נווה מדבר אחד גדול, יענקי, הוא מלא מים, וגם כאן מגדלים בעיקר, לא רק, בעיקר ענבים, והנה עוד פעם המבנה הזה שאנחנו רואים כאן, וזה המבנה מבפנים. בעברית יפה, הדבר הזה נקרא בית הצמקה. המצאתי עכשיו, כן? אין דבר כזה, אני חושב, בעברית, אבל זה אותו מקום, אותו מבנה שבתוכו לוקחים את הענבים, מתעמרים בהם קצת, ועושים מהם צימוקים. אלה הצימוקים הפנטסטיים של טורפן. כל כך אהבתי את המראה שלא הפסקתי לצלם בתוך בתי העצמקה האלה, כאילו, נגיד, אלבום תולדות הצילום, תלוי במראות האלה שאתם רואים כאן. כן, הענבים הטריים תלויים באוויר, הם מקבלים צל, הם מקבלים רוח קרירה, אפילו שבעונה שבה בוצרים את הענבים, טמפרטורה בחוץ יכולה להגיע ל-40 מעלות, טמפרטורה בפנים כמובן הרבה יותר נמוכה, הרוח נושבת בפנים, היובש מסייע להצמקה, הצל מסייע לזה שהענב לא יצוס וירקב, ובסופו של דבר, כן, כל תרבות ושיטותיה. אצלנו עושים צימוקים בשיטה אחרת לחלוטין, אבל הצימוקים האלה טעימים, חבר'ה, תאמינו לי, תענוג, תענוג, תענוג. עוד דבר שיפה לטורפן, לאזור טורפן, אני חושב שהיום מי שמטייל באזור טורפן רואה את הדברים כבר מאורגנים ומסודרים, עם פינות תצוגה מיוחדות לתיירים. את זה צילמתי עדיין בתקופה שתיירים מייתו מאוד מאוד להגיע למקום הזה, אם בכלל, והשיטות הקלאסיות של ההשקיה, כן, הן שיטות מסורתיות, כפי שאתם יכולים לראות כאן, תעלות השקיה משקות את הנווה הזה, את נווה המדבר הזה, כאן רואים את הכרם, עמוד לאורך ולרוחב, הן מרושתות, והגוי הזה שעומד כאן, הוא שואב מים אל המיכל שעל עגלת החמור שלו, העגלה הזאת נקראת פשפש בשפה המקומית, והוא שואב את המים כדי לחלק אותם באותם בתים של אנשים שלא גרים על תעלת המים. כי מי שגר על תעלת המים, כמובן עושה שימוש בתעלה הזאת כראות עיניו. ולדוגמה, הגברת הזאת גרה, זה ביתה, קיר הלבנים הזה זה ביתה, יש לה תעלת מים שעוברת מתחת לבית, תכף אני אסביר, היא עושה כביסה. עכשיו, פה היא רוחצת כלים. עכשיו, התעלה הזאת לא סתם עוברת לה מתחת לבית. התעלה הזאת בוקעת מן האדמה מתחת לבית. כשאני אומר בוקעת מן האדמה, שבה הביטוי הזה בא לתאר כאילו תהליך טבעי של מעיין, לא. אנחנו מדברים כאן על מפעל מנהור אדיר. בין כ3,000 שנה, מקורו בפרס,
באיראן העתיקה, ומשם הוא התפשט גם מערבה, הגיע אפילו אלינו לערבה, לעמק הירדן, ומזרחה עד לסין. בפרסית זה נקרא קנאת, בטורקית, שמדברים שם, כן, בסין, נדבר על האויגורים, זה נקרא קרס, והקנאטים או הקרסים האלה, זוהי שיטה מיוחדת, נדמה לי שהיא היום בת יותר מ3,000 שנה, לתפוס אקוויפרים, כלומר לתפוס שכבות קרקע, תת-קרקעיות כמובן, נושאות מים, לנקז באמצעות מנהור, לנקז את המים מתוך האקוויפר, ולהוליך אותם החוצה, כלומר, אל הנקודה שבה שיפוע ההר פוגש את האוויר הפתוח, ומשם לשלוח את המים הזורמים בתעלות אל היעדים החקלאיים או הלא חקלאיים שלהם. וזה דבר שתקף בארצות אסיה התיכונה ובסין עד עצם היום הזה. אצלנו בארץ אפשר למצוא באזור יוטבתה, באזור פצאל אפשר למצוא את זה, קוראים לזה פוגרות, שזה השם הערבי של זה. קוראים לזה פוגרות, אצלנו הן סתומות לחלוטין, אבל נדמה לי שקצה הגבול המערבי העולמי של הפרויקטים, הפרויקט ההשקיה העצום הזה, כן, נמצא אצלנו, כפי שאמרתי, בעמק הירדן. פה אתם יכולים לראות תמונה של מגדל או צריח של מסגד. זה נקרא סוגונקטה, העומד בליבה של טורפן. אפשר לראות לפי הבנייה כאילו זה צולם בבוכרה, כאילו צולם בסמרקנד. אנחנו מכירים את המסגדים, את צריכי המסגדים של אסיה התיכונה, בסטנים, בדיוק בנויים באותה מתכונת עם אפילו אלמנטים איתוריים זורואסטריים, כן, שנותרו מהתקופה שדת זרטוסטרה הייתה הדת הדומיננטית באסיה התיכונה, הרבה לפני האסלאם, אבל האסלאם משתמש במנהרטים האלה באסיה התיכונה, וכמובן גם בטורקסטן המזרחית, היא שינג'אנג, זהו המסגד. מסגד אמין באשה בטורקית, סוגונקטה בסינית. הנה, כאן אתם יכולים לראות אותו מזווית אחרת, כמה הוא יפה, כמה מותר, זה לבני בוץ. לבני בוץ לא שרוף, רק מיובש. כשצילמתי לראשונה את המסגד, הוא נראה ככה. בינתיים עברו שנים, ואיך נגיד, הממשלה הסינית מטעמים שונים ומשונים, כל מיני טעמים, החליטה חלק לשקם, חלק להרוס, כמו שעשו בטיבט. אז עושים את זה גם בשינג'יאנג, אז המבנה הזה שעמד ב-1988 או 89, כבר לא זוכר בדיוק מתי צילמתי את התמונה הזאת, כשהוא עמד לא עזוב, לא נטוש, אבל בלי כסף של אנשים עניים לשקם אותו, הוא נראה כך, ואחרי השיקום הוא נראה כך, כפי שאתם יכולים לראות, חידשו את העמודים, חידשו את הגג, הביאו שטיחים, טיפלו בריצוף, בקיצור, החזירו למסגד הזה את פרצופו היפה מימי הבנייה שלו. ממתי הוא בנוי? 800 שנה לאחור. קצת יותר. עוד נווה מדבר, שאנחנו רואים כאן בלב השטח האויגורי. כאן אני אחזור כאן לאיזושהי נקודה קצת יותר מאוחר, כי אותה דרך משי שעליה דיברתי עוד לא, שאותה הזכרתי עד עכשיו, במדבר הזה היא נשאה עליה לא רק סחורות. זה לא רק חיפה, תל אביב, סחורות ונוסעים, זה תרבויות. היא העבירה את תרבויות המזרח מערבה, השפעות של תרבויות מערביות מזרחה, ובין השאר, הבודהיזם הגיע לסין על דבשות הגמלים שהגיעו מן המערב, שהגיעו מדרום מערב, סין, ואחת מהתחנות הבודהיסטיות הראשונות והחשובות ביותר נמצאת כאן, בנווה המדבר הזה, לא רחוק מטורפן, על שפת הנהר, שקודם ראינו את האיש הולך עם כלי העבודה שלו על יד מתקני עצמקה. הנה עוד פה מתקן עצמקה, אתם יכולים לראות כאן, ומה שאנחנו רואים כאן, הכיפות האלה, זה כיפות שיתגלו למי שייכנס בפנים, כאל מנזר בודהיסטי בין בערך
1200 עד 1400 שנה. הזכרתי את האויגורים, כלומר, ציינתי אותם בשמותיהם, לא הזכרתי אותם, זאת ארצם, זוהי מולדתם, שינג'יאנג, טורקסטן המזרחית, כן, זה הריכוז הגדול ביותר של אויגורים שאנחנו מכירים, יש בערך 14 מיליון אויגורים, אבל היום כבר יש יותר מ-40 מיליון סינים בארצם של האויגורים, ופה אתם יכולים לראות כפר אויגורי קלאסי עוד לפני הטרנסמיגרציה הסינית, אני לא יודע אם לכאן הייתה טרנסמיגרציה הסינית או לא, אבל כפר אויגורי קלאסי עם מסגד, אתם יכולים לראות מסגד מרובה צריכים, כפר של בוץ, כדרך הבנייה המקומית, אלה הם בתי הבוץ המאותרים על הגג, מייבשים דגנים, פה עורמים חציר לתקופות קשות, דרך אגב הטמפרטורה כאן בקיץ מגיעה בין 40 ל-50 מעלות, לעומת זה בחורף הטמפרטורה מגיעה כאן בין 30 ל-40 מעלות צלזיוס מתחת לאפס, כלומר משרת טמפרטורה שנתית ממוצעת של כ-80 מעלות צלזיוס, באמת מקום קשה. הנה, הכפר, לא, זה כפר אחר, זה לא אותו כפר, אבל זה גם כפר אויגורי. אתם יכולים לראות בתי הצמקה, כמה שאפשר. הכפרים הם לא עשירים, אבל הם תמיד מזכירים לי את סיפורי אלף לילה ולילה. הנה, פשפש, כלומר, עגלה רתומה לחמור, עם עול מעץ. דרך אגב, קוראים להם פשפש, מכיוון שבהגה המקומית, כשנוסעים עם עגלה כזאת, אז כל הזמן צועקים, פש, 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 הכוונה תיזהרו, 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 תיזהרו. אז העגלה קיבלה את השם פשפש. אז הנה, אויגורית ואויגורון נוסעים בסמטה אויגורית, בכפר אויגורי, ורתומים לחמור אויגורי. הגברת נחה, התמונה הזאת צולמה בסתיו, בסתיו כבר אחרי הצהריים יכול להיות קריר, ומה שאנחנו רואים כאן זה בעצם התנור. זה לא תנור שנועד לחמם את החצר, זה תנור שנועד לחמם את הבית. הכיצד? פה, בתוך קוביית הבוץ הזאת, היא חלולה לחלוטין, מתוך הבית, מבפנים, יש פתח, ששם ממלאים את הקובייה הזאת בפחם. ממלאים בפחם, מדליקים, והרי לכם תנור חימום שלא תופס מקום בתוך הבית, מצד אחד, כן? אבל מאפשר לזקנים לנוח אחרי הצהריים בעונה שעוד אפשר לממש את הפעולה הזאת. וזה, מה אני אגיד לכם? ככה נראה קוויזלינג אויגורי. עכשיו אני אסביר. אויגורים זה מיעוטים. המיעוטים נחשבים בעיני הסינים, הרוב, שזה, הרוב זה אומר 81 עד 82% מכלל האוכלוסייה בסין, האוכלוסייה עצומה, 1.3 מיליארד, אז בין 18 ל-19% הם מיעוטים. המיעוטים נחשבים בעיני הסינים באופן מסורתי לבלתי אמינים לחלוטין, גם כן למגעילים. כדי לשלוט בהם, עובדים הסינים בשיטות שונות, לא תמיד נעימות, אף פעם לא נעים לשלוט על עם זר, לא לנשלטים, לא תמיד גם לשולטים, למרות, איך נגיד, היתרונות הכלכליים שיכולים לצמוח משליטה בעם זר. ואחת השיטות היא לטפח מלשינים. מלשינים באיכות, לא סתם מלשינים כאלה שבאים בחושך ועושים על אוזן של מי שרוצה לשמוע, אלא מלשינים במעמד של ראשי כפר, מלשינים במעמד של נכבדי ציבור, וזה לא סתם, יש להם על שער הכניסה הביתה, אתם יכולים לראות, יש לוח פח. כאן זה לוח פח שמעיד על בעל הבית. כלומר, נותן כתובת מסוימת לבית. זה לוח שהוא מחובר למערכת חשמל, זה לוח שהוא מחובר, סימן שהוא מחובר למערכת המים, כלומר שיש סיבה לבוא אליו, לקרוא מונים ולגבות ממנו מיסים. אבל הלוח הזה, רגע, מורח לי התוויין, לעזאזל, שנייה, הנה, הלוח הזה, תשימו עליו, יש 5, כלומר טור של 5 כוכבים אדומים, ומעל זה
עוד טור של 5 כוכבים אדומים. סך הכל 10 כוכבים. כאשר מצמידים את הלוחית הזאת לבית, הכוכבים הם ללא צבע. כל פעם שהוא עושה מעשה טוב לציבור, כלומר, הרביץ את זה על שנה טובה או מועילה, מוסיפים לו צבע אדום. המקסימום האפשרי זה צבע אדום. הוא כבר מלך העולם, עם 10 כוכבים אדומים. וכך נראה האיש המכובד הזה, כך נראה נכדו, כן, אנחנו מקווים שהוא לא יגדל להיות מלשין, אבל ככה זה נראה שם. הגברת הזאת, זה פינת התנורים של הכפר. אתם יכולים לראות, זה תנור, זה טבונים. עושים פיתות, 1, 2, 3, בסין לא אוכלים פיתות. אצל הטורקים, האויגורים, בשינג'אן אוכלים פיתות. טענו, פיתות טעימות, משהו לא נורמלי, מאוד מזכירות את הפיתות הבוכריות, עם טעם מתקתק, רכות, אבות, עם ציפוי פריך. הגברת הזאת היא עכשיו קורעת אל מול הפתח, כלומר מעל הפתח, מרימה את הרגליים כדי שהיא תגיע עמוק אל תוך הפיתה שלה, וכדי לא להתבלבל, היא גם הפשילה את סמלתה. אני עמדתי מרחוק וצילמתי בהיחבא את התמונה החצי פורנוגרפית הזאת. אם מישהו מהמשפחה שלה היה רואה אותי, אז לא הייתה היום שיחת זום, הייתי כנראה במקום אחר לחלוטין. זהו. ואנחנו ממשיכים בדרך הזאת, הלאה, בתוך בין נווה המדבר של המדבר הגדול הזה, של דרך המשי, בדרכנו מהרי השמיים. המקום הזה נקרא ג'אוחה. ג'אוחה זה נווה מדבר שנשען על המים. מצוק של לס מתרומם מעל האפיק, ופה אתם יכולים לראות על המצוק, יש שרידים. נראה אם רואים את השרידים? כן, הנה. רואים שרידים, רואים בן אדם עומד בפתח השרידים. זוהי חומה, אלה הם בתים. זוהי אחת מן הערים העתיקות שהיו על דרך המשי, כיוון שהייתה עשויה כולה מבוץ, והמונגולים כבשו אותה במאה ה-13, או במאה ה-12, אז לא נשאר ממנה דבר וחצי דבר, למונגולים לא היה עניין להמשיך לחיות את העיר הזאת, היו להם רעיונות אחרים, זה סיפור מהרצאה אחרת, והעיר הזאת הרוסה, בגלל היובש, ההריסות נשארו הריסות, לא נסחפו לשום מקום, אין גשמים, הכל נשאר עומד, ומהפינה היפהפייה הזאת של העולם, כן, אנחנו יכולים לראות את עוד נווה מדבר על הדרך. ותמונה גם כן ישנה, היום, איך נגיד, על המשלט יושבת עיר, אז פה בין העמודים האלה יש היום אוטוסטרדה. אז לא הייתה אוטוסטרדה, הייתה דרך שאנחנו ידענו לקרוא לה יפה מאוד, דרך המשי. הנה הנתיב שלה, הולך כאן, יורד לוואדי, עולה לפה, הולך לכאן, כן, ונעלם מעבר לרחסון הזה. הצ'ופצ'יק הזה שאתם רואים כאן, כן, זה מגדל איתות או מגדל תצפית שקשור לדרך המשי העתיקה. עוד נווה מדבר, גם כן בסביבה עם אגמון קטן, זה בעצם נזז, כלומר זה שכבה נושאת מים, קולט מים שנמצאת מתחת לדיונות, וכשהדיונות זזות, והדיונות שם זזות, זה דיונות, אז נחשפת שכבת המים הזאת. הנוודים שחיו שם לא עשו מזה חקלאות, אבל המקום עצמו הוא מקום נחמד ויפה, והשם הציורי והפיוטי הסיני הוא כמובן אגם הירח, לא פחות ולא יותר. אחד מהמקומות הכי חשובים למחקר התרבות הבודהיסטית, הסינית, ולא רק, הייתי אומר, אחד המקומות התרבותיים החשובים ביותר בעולם בכלל, זה מקום שנקרא דונהואנג, לפיד אדום, שנמצא בלב דרך המשי הסינית, עוד מעט אנחנו נסתה מכאן דרומה. אבל באותו מקום שנקרא דונהואנג, נחשפת לבאים מרחוק התופעה הזאת של מערות חצובות במצוק. שנייה אחת, אופס, מתקרבים אל המערות האלה, ואז מגלים שלחלק מהמערות יש פתחים, כאן אתם רואים גגון מעל פתח, ומעל הפתחים שרידים של טיח מאותר בצבעים, בגלל פגעי האקלים, אז נשאר מעט מאוד, וגם מה שרואים זה די מטושטש, אבל פה אפשר לראות בכל זאת, כן,
סצנות איתוריות מהשמינית, מהתשיעית, מהעשירית, עד המאה ה-13. כלומר, כ-500 שנה החזיק מעמד המקום הזה בתור מושבת נזירים בודהיסטית. מה שאתם רואים כאן זה בתוך המערה, פסל שעשוי מתוך קיר המערה. כשחטפו את המערה, תוך כדי כך גם גילפו את הפסל של בודה. ניכר כאן בכובע הטלטלים שלו, המשולש, חד, 3 הקומות, בוודאות מדובר כאן בבודה. מדובר כאן בתרבות מדהימה של איתור, של איור, של פיסול, של גילוף. הנה סצנה בודהיסטית קלאסית של מה קורה שם למעלה בשמיים, כן? כשעולים אל שלב הניבנה. שלב הניבנה מתבטא בלהבה, כן? ניבנה זה מה שבאנגלית הנחילו לנו את קריאת השגיאה, שגיאת ההגיה, נירוונה. זה לא נירוונה, זה ניבנה. ופה אנחנו יכולים לראות את האפסרות, כלומר, את בנות העל-מוות, הדמויות האדם, כלומר, כמו מלאכים אצלנו, כן, שמרחפות למעלה בספירה של הצדיקים. קטע מסיפור מיתולוגי ששייך לג'טקה הבודהיסטית, אתם יכולים לראות מסע של נסיכים, כנראה של חייו הקודמים של הבודה. פה אפשר לראות פסל, ראש פסל מגולף מתוך המערה שכולה מאותרת בפרסקו. מדובר כאן בין המאה התשיעית למאה ה-11. וכאן אני אומר מילה. דרך המשי, שנבין, זה לא אוטוסטרדה שאליה או עליה היו הולכות השיירות, הולכת שיירה, יוצאת שיירה, נכנסת שיירה, עוזבת שיירה. מין חיפה תל אביב כזה, כמו שפעם בכיכר המושבות היו עומדים נהגי הטקסי, חיפה תל אביב, מתמלא יוצא. לא. כדי לעבור את הדרך העצומה הזאת, במדבר האינסופי, אתה צריך להיות מצויד במים. כדי לעבור בין נווה מדבר אחד לשני ברגל, אתה צריך שיהיה לך גמל אחד שיסחוב את הסחורה, ו3 גמלים נושאים מים בלבד. זאת אומרת, 4 גמלים בשביל מטפחת. לא פלא שסחורות שהגיעו מסין הרחוקה, היו כל כך יקרות במערב, אם 4 גמלים היו צריכים בעצם לשאת מטען של גמל אחד. עכשיו, כל כך יקר, אז לא שווה להוציא גמל אחד. אז מוציאים כבר 5 גמלים, כדי שהסחורה תהיה כדאית למחירה. 5 גמלים, זה אומר עוד 15 גמלים נושאי מים. אז זה כבר 20 גמלים. 20 גמלים, אתה צריך לשמור עליהם, אז אתה לוקח חייל. חייל צריך גמל שיהיה לו. הגמל הזה צריך 3 גמלי מים. אז זה כבר 24 גמלים. אז כל כך הרבה גמלים צריכים וטרינר. הווטרינר צריך גמל, לרכב עליו. אז הוא הולך וטרינר גמל, אבל הגמל הזה צריך 3 גמלי מים. בקיצור, בשביל גמל או 4 גמלים נושאי סחורה, אתה צריך 10 גמלים. לא שווה. ככה לא מנהלים, וגם הסחורה אטרקטיבית. הסחורה, רוצים לשדוד אותה. המדבר שורת שודדים. בטח נווה המדבר, מלאים בשודדים. אז מוציאים שיירה של בין 3,000 ל10,000 גמלים, שחלקם, שליש, נושא או רבע, נושאים סחורות, והשאר נושאים את הציוד החיוני להישאר בחיים, בין נווה מדבר אחד לשני. וכך שיירה של 10,000 גמל, אתה לא מארגן במתמלא יוצא. זה לוקח דור. ולכן גם בסיפורי 1000 לילה ולילה, הסיפורים הפנטסטיים על סוחר שיוצא מעירו, הוא יודע שהוא לא יחזור, אז כולם נופלים על צווארו ובוכים, נפרדים ממנו לנצח. או בהפוך, אם סוחר חוזר במקרה בזקנתו לעיר הולדתו, הוא לא מכיר אף אחד. כולם התחלפו שם כבר אין לו לאן לחזור. השיירות האלה היו עצומות, זה שיירות של אלפי גמלים שנעו במדבריות האלה. יש דיווח של גיאוגרף מוסלמי,
מוג'יר א-דין למשל, מדווח אפילו על ארץ ישראל. הוא מספר ששיירת גמלים כזאת שהגיעה ממרחקים, הייתה צריכה מעזה להגיע לירושלים, סליחה, ליפו. בדיווח מסופר על זה שכשהגמל הראשון הגיע ליפו, הגמל האחרון עוד ישב בעזה. עד כדי כך היו גדולות השיירות האלה. ועל השיירות האלה, כפי שאמרתי מקודם, נסעו סחורות, נסעו ציוד, נסעו תיירים, יעני עולי רגל, ונסעו תרבויות. התרבות הזאת, שכרגע את ציוריה ופסליה אנחנו ראינו ב-2-3 התמונות האחרונות, כן, הגיעה על שיירות הגמלים הגדולות האלה, בדרכן אל סין. סליחה. ובאותו אזור, תכף אנחנו עוזבים אותו, אנחנו מגלים את החומה הגדולה, הקצה של החומה הגדולה. כך נראית החומה הגדולה הסינית, כאילו לא תואר לה ולא הדר, אבל כן תואר לה וכן הדר, כי החומה הזאת בסך הכל, על אף כמעט 7,000 קילומטר אורכה, נבנתה קטעים במטרה אחת בלבד. לבלום ככל האפשר את הריצה של הסוסים, של השודדים המונגולים או תושבי הערבה או הטורקים, שלא ייכנסו לסין לגנוב את התרנגולות ואת היבול של העיקרים. יעני קין והבל. כוחם של השודדים היה ברכיבה על סוס. ברגע שהם יורדים מהסוס כדי לעבור את החומה, אז הם לא שווים הרבה. הם שווים בדיוק כמו החיילים הסינים שחיכו להם בצד השני. ולכן בחומה הזאת הארוכה, שכמעט 7,000 קילומטר אורכה, יש בעצם 5 פתחים במקור, בלבד. כן? כל השאר לא היו פתחים, זה היה קיר. והקיר הזה, למי שלא, איך נגיד, למי שישראלי, שהמושג 7,000 קילומטר, זה לא בדיוק מושג שמדבר אליו. בן אדם שנולד בארץ שאורכה 530 וקצת קילומטר, אז 7,000 קילומטר זה, אימא'לה, מה זה? אז נתאר לעצמנו משהו כמו שאם הקיר שלו עומד בתל אביב, הבסיס של הקיר שלו עומד בתל אביב, מותחים אותו צפון, אז מגיע בערך לחוג הקוטב. עד כדי כך ארוך הקיר הזה. הקיר הזה נגמר באמצע המדבר. איפה שעובר דרך המשי. באמצע המדבר, בכלום. המצודה הזאת מציינת את נקודת הסיום של החומה הסינית. המקום נקרא ג'ה יוגואן, כלומר מעבר 9 דרקוני הג'ייט, ומעבר למצודונת הזאת, היום תיאטרון מקומי ומוזיאון, ושיקמו אותה, והסינים סידרו שם בשביל תיירים אפילו סצנות קרב מחרידות בין סינים לבין ברברים, ואל תשאלו. אבל זאת הצורה המקורית של המצודה הזאת, עוד לפני שמשרד התיירות הסיני התנפל עליה, והיא נגמרת באמצע המדבר. במעבר הזה, באמצע המדבר, הכוונה אחד מספיחיו של מדבר גובי. הנה, עזבנו את המדבר, ופנינו מהרי השמיים והמדבר, פנינו אל ממלכת הערפל. הצעד הראשון שאנחנו עושים הוא אל פרובינציה שנקראת גנסו, פרובינציה מדהימה, היא אגב גנסו ולא סצ'ואן, היא המפלט האחרון האמיתי של הפנדה הנודעת, והיא עשויה מתערובת של מדבריות, יערות, הרים מושלגים, נהרות גדולים, מה שאתם רוצים. אחד מהאתרים, אחד מהמקומות הכי יפים שם, זה דנסיה, מה שאתם רואים כאן, סליחה, גואג'ו, האזור של עמודי הקונגלומרטים האדומים, שנראים פלים לחלוטין. אני מתנצל, לא הייתה לי שום כוונה פורנוגרפית, רק רציתי לצלם ולחזור הביתה בשלום. או דנסיה, מה שאנחנו רואים כאן, שזה אזור של לס צבעוני, בצורות שונות. אתם יכולים לראות את צבעיו של אזור הלס הזה, שמונחים כאן בצורות מדהימות, ובאופן, באמת, אתה עומד מול זה ולא יודע את נפשך מרוב יופי.
אני רוצה להגיד לכם, אני מסתכל על התמונות האלה, אני מסתכל ומתגעגע בגלל שאני לחוד, כן? כמו שיורם קניוק המנוח היטיב לבטא את התחושה הזאת, כן? לחוד כעינו של גנב בחור המנעול, שמשם אני מציץ על העולם המצולם. מתגעגע למקום, אבל אני אומר לכם, המקום הרבה יותר יפה מהתמונות. הרבה מאוד יותר יפה מהתמונות שאני מצליח להביא כאן. וכאן הגענו בצעד אחד דרומה, אל מקום שנקרא טנגר, או מדבר טנגר, שהוא המעבר ממדבר גובי אל טיבט. זה מעבר שהוא לא רק מעבר גיאוגרפי ואקלימי, הוא גם מעבר אנושי. כלומר, המונגולים והטיבטים, מה שמפריד ביניהם זה המרחב הזה. ואין קו גבול חד וברור עד כאן מונגוליה ומכאן טיבט, וההפך, אלא המעבר הוא מאוד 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 הדרגתי. אז אנחנו יכולים לראות בגובה של הרמה הטיבטית את הגמלים המונגולים האלה, כן? הגמלים הבקטרים של אסיה התיכונה, כפולי הדבשת. מדבר טנגר עצמו נקרא מדבר האגמים. אתם עוד לא רואים אגמים. רואים חולות. כאן נמצאים משטחי החולות, אתם יודעים, כל משטח חולות רציני שקולט תיירים, אז המדריכים המקומיים אומרים, אלה החולות הכי גדולים בעולם. כאן הדיונה הכי גבוהה בעולם. את הטקסט הזה שמעתי בנמיביה, את הטקסט הזה שמעתי בצ'ילה, את הטקסט הזה שמעתי בסהרה, כמובן, גם בסהרה המרוקאית, גם בסהרה המצרית. יש לי תחושה עמומה, ולא בגלל שאני סינופיל, אבל יש לי תחושה עמומה שאם הסינים יגידו משפט כזה, שאצלהם משטח החולות הכי גדול, והדיונה הכי גבוהה, אז הם יהיו הצודקים. והמדבר הזה הוא מדבר האגמים, הדיונות פה הן לא צהובות, הדיונות פה הן אדמדמות, הן לא לבנות, הן אדמדמות, והכניסה אל המדבר הזה היא מפה, מכאן. כאן עוברים רק גמלים. חיו כאן עד לפני כ-6-7 שנים, אך ורק מגדלי גמלים. הסינים הכריזו על זה כשמורת טבע עולמית. מטעמים שונים, כן, עשו קשר עם אונסקו, וזאת הפכה להיות לשמורת טבע עולמית. סינים כמו סינים, כל מגדלי הגמלים שחיו כאן בדיונות, גורשו מהמקום, רוקנו את המדבר מישביו. השאירו כאן טבע נקי לחלוטין. מה יעשו מגדלי הגמלים, חוץ מלשנוא את הסינים? הפכו להיות לנהגי ג'יפים. רק הם אלה שיודעים לעבור את הדיונות. הנה אתם יכולים לראות, מי שהיה פעם נהג גמלים, אני כאן על דיונה גבוהה, מסתכל על הג'יפים שמוליכים אותי עם קבוצה, כאן בנתיב המדבר המשוגע הזה, הנסיעה היא נסיעה היסטרית, אתם יכולים לראות מה זה נקרא ים חולות. אתם שמים לב שלג'יפ יש פה דגל אדום. גם לג'יפ השני יש וגם לג'יפ השלישי יש. הדגל האדום הוא כדי שהג'יפים יתמצאו בכיוון התנועה. כי לעתים לא רואים חלל אחד את השני, אלא מה שרואים מבין כפלי הקרקע, רואים רק את הדגלים המתנפנפים, וכך הם מתקשרים בעצם ויזואלית אחד עם השני. זה מראה על סכין, דיונת סהר, שהגב שלה חד כמו סכין. לא חד כזה בשלחתוך, כן? אתה הולך על זה, אתה מפורר את זה, אבל זה. אהבתי את המקום, אתם יכולים לראות לפי הרצף של התמונות, הצליח לצמוח החילפה הזה, חילף החולות. גם זה מצליח לצמוח. תרגו אותי אם אני יודע איך הדבר הזה צומח. וכאן הסיבה למה הוא נקרא מדבר האגמים. יש בערך 450, מספר הוא לא מדויק, אני אומר בערך, 450 אגמים ברמת מליחות משתנה. ממים מלוחים כמו ים המלח שלנו ועד מים מתוקים כמו בברז של מקורות, שמפוזרים ברחבי המדבר. מקור המים, האמת, עד עצם היום הזה אין הסכמה בין המדענים הסינים, מה מקור המים וסיבת מליחותם המשתנה.
כאשר מקור המים הקרוב ביותר, אלה הם קרחונים או שלגים בהרי צ'יליאן, שנמצאים מאות קילומטר, 1,100 קילומטר מן המקום הזה. אבל כאן נחשפים המים, זוהי צורת החשיפה שלהם. זה עושה משהו היסטרי ללב, כשאתה טס על דיונה, עובר אותה מלמעלה, טרח מה שנפתח לפניך, זה הדבר הזה. אני מניח שאתם יכולים להבין לבד, הנה אתם יכולים לראות את הג'יפ פה, את האיש פה, כן? הלב המצלם נמצא הרחק מאחור, כפי שאתם מבינים. אלה המראות שם. בין הארבעים, הגמונים, והדבר הזה, שהוא בעצם גם התמונת הפתיחה של ההודעה שהחברה להגנת הטבע, רואים עולם, כן, שלחו לכולם כדי, תדעו, על זה יש הרצאה. אז זוהי התמונה, המקום נקרא סומינג'רן, זה המקדש האחד והיחיד שנמצא כאן במדבר הזה, על אגם עם ההשתקפות, כן, התמונה היא לא הפוכה, ואתם יכולים לראות שיש כאן אלמנטים שהם סינו-טיבטיים, שנמצאים במבנה עצמו, ומונגולים, שנמצאים במבנה הזה. כן? גם וגם וגם ו. עוד אחד. מקום יפה, תאמינו לי. והמקור אולי למים האלה נמצאים כבר בעצם בממלכת הערפל. הרי צ'יליאן, שמבדילים בין סדרת המדבריות מתחת להרי השמיים, מדבר טנגר, מדבר גובי, מדבר שינג'אנג, טקלה-מקאן, זה הכל שמות של המדבריות של מערב סין, ממש מתחת להרי השמיים, וכשפונים מהם דרומה ועוזבים את דרך המשי, המראות הנפתחים הם כאלה. שלב המעבר הוא לא רק נופי, שלב המעבר הוא גם תרבותי. אתם יכולים לראות היום, אנחנו מדברים כאן על מקדש בודהיסטי, בסגנון חצי סיני, במקור זה היה מקדש טיבטי לחלוטין. אגב, מה שאתם רואים כאן, שתבינו, המקדש הוא בתוך הסלע, הוא חצוב. אתם רואים רק את החלונות ואת המרפסות. הוא בפנים עמוק, כמו קן של נמלים. הנה כאן אתם יכולים לראות עולים, גלריה, אתם רואים את הפתחים, כן, פנימה, הכל חצוב בפנים, כן, מבצר ארבל על ידו, זה, מה אני אגיד לכם? זה תפוז לא מקולף. הנה, אלה המרפסות העליונות, שמגיעים אליהם כמובן מבפנים, מתוך הסלע בפנים. כאן אני עומד על המרפסת העליונה, ומצלם את העולם שנגלה לעיניי מלמטה, כולל 3 בטלנים מהקבוצה שלי, שלקחתי לכאן, שלא רצו לעלות בתואנה של קלאוסטרופוביה. תאמינו לי, עד השנייה הזאת אני לא מאמין להם. סתם התבטלו. והדרך אל ממלכת הערפל היא בעצם הדרך לטיבט. האזור הזה, רמת צ'ינגחאי, שזוהי רמה בגובה של הרמה הטיבטית, היא נראית כך, אני לא חושב שצריך להרחיב עליה את הדיבור, זה הכביש, כן, שקורע את היופי, אבל גם, איך נגיד, יש איזשהו אימפקט ויזואלי חזק לכביש השחור הזה, שחודר במין אלימות כזאת אל תוך הרכס הבתולי הזה, וממלכת הערפל זה ממלכת הערפל. ככה זה נראה. על ממלכת הערפל הזאת, בימים טובים, אנחנו יכולים לראות מראות פשוט יוצאי דופן. כמו למשל, סדרת אגמונים בנוף צבעוני, כשאין ערפל, זה המקור לנהר הצהוב. אתם יודעים, את סין מבטרים כמה נהרות ענק מהגדולים בעולם. הנהר הצהוב, היאנגצה, הנהר האדום, נהר הפנינים, אפילו המקונג מתחיל בסין, אפילו שהוא לא נהר סיני. סלואן מתחיל בסין, אפילו שהוא לא נהר סיני. הכל מתחיל באזור הזה. המרחק בין המקורות של הנהרות הענקיים האלה הוא זעום לעומת התפרוסת הגיאוגרפית הענקית שהנהרות האלה באמת תופסים. אז כך נראים המקורות של הנהר הצהוב. וכך נראים המקורות האלה, או אזור המקורות האלה, נראה בסתיו, בשלכת. ולא סתם קראתי למפגש הזה ממלכת הערפל והשלכת.
כאן נפגש ערפל כבר עם שלכת, הכל באזור מקורות הנהר הצהוב. אתם רואים? גם הילדות הסינים האלה, כן, מתפעלים ממה שהם רואים. במקרה הזה הם לא התפעלו, הם היו סקרנים בצורה יוצאת דופן, לראות מי זה האיש המוזר הזה עם אף עקום ועם עיניים מוזרות, ובכלל עם צורה מוזרה, כן, שמסתובב כאן במחוזותיהם. כך נראה, כן, כך נראים אגמוני השלכת של אזור מקורות הנהר הצהוב. ככה. וגם ככה. דרך אגב, מה שאתם רואים כאן, בשלכת, זה עץ מחט. עץ מחט שעומד בניגוד למה שלימדו אותנו בבית ספר, עץ מחט שעומד בשלכת, זוהי ארזית, כן? ארזית טיינשן. ערפל של בוקר על הנהר הצהוב, על ראשו של הנהר הצהוב. קניון של נהר צהוב, גם כן באזור המקורות שלו. גם זה. ואנחנו מגיעים כבר אל החבלים הבאמת יותר גבוהים של אזור שנקרא סיקנג. סיקנג זה הממלכה המערבית של העם צ'יאנג, שהוא עם טיבטי במוצאו, למרות שהם לא טיבטים, מדברים שפה עצמאית לחלוטין, מקבוצת הלשונות הבורמו-טיבטיות, וכפריהם נראים כך. דרך אגב, זה קומפלקס של מקדש, מנזר, הם כולם בודהיסטים בסגנון הטיבטי. וכך נראים ילדיהם בבתים. כניסה אל המקדש, אתם יכולים לראות שמדובר מקדש בודהיסטי לפי הדרמה, כלומר גלגל החיים, והאייל, כן, שהוא אחד מהגלגולים של, או גרפיקה, כן, של אחד הגלגולים של בודה, למקדשים, האנשים המאמינים האלה, הצ'יאנגים, נכנסים אך ורק בשפיפה מוחלטת. היקים, שזה סימן היכר שאנחנו עברנו גובה 3,000, אין יקים מתחת לגובה 3,000, אלא אם מרביצים להם חזק, ומשתדלים לא להרביץ להם, הם חזקים. אז עדרי היקים הגדולים הם בדרך כלל סימן מובהק לכך שהמטייל עבר את גובה, המטייל עבר את גובה 3,000 מטרים. עיר הבירה של הצ'יאנג, או של סיקנג, ממלכת הערפל, נקראת סונגפן. סונגפן הייתה, היא מופיעה בספרות הסינית הקלאסית, מופיעה תמיד כתיאור של עיירת גבול, בין אזור ההשפעה הטיבטי לאזור ההשפעה הסיני, או בין אזור הנקודה שעליה נלחמים בחירוף נפש ובמרירות גדולה, סינים בטיבטים. סונגפן חרבה כמה וכמה פעמים. כשאני ראיתי את סונגפן בפעם הראשונה, אז מה שהיה מסונגפן העתיקה גלוי, זה היה חלק מן הקשת הזאת, מקשת הכניסה. החומה שאתם רואים כאן הייתה מכוסה בגלי הריסות וגלי אשפה. אתם לא מעלים על הדעת אפילו עד כמה זה היה נידח ועלוב. היום סונגפן שוקמה, שוב, על ידי הסינים. בכספים סינים היא שוקמה והפכה להיות לאחד מאזורי היציאה לתיירות, בעיקר של תיירים צעירים, מוצ'ילרים, שהם מוצאים כאן אכסניות נעימות וסימפטיות, כולל אכסניה של דוברי עברית עם שלטים וטקסטים בעברית, עם בחורה נחמדה שמחזיקה שם את זה ביד רמה. אבל קשת הכניסה המקורית, מן המאה השביעית לספירה, כן, מראשית ימי הממלכה הטיבטית, מכאן ואילך היא רק תלך ותתפתח, סליחה, שמינית לספירה, שהיא תלך ותתפתח עוד ועוד ועוד, כן, המקורי, השריד המקורי נמצא פה. הנה, זה מנהרת הכניסה העירה, ובתוך העיר אנחנו רואים את בנות הצ'יאנג. בני הצ'יאנג לבושים כאחד האדם, מכנסיים, חולצה וכובע. לעומת זה, בנות הצ'יאנג, כמו אצל הרבה מאוד עמי מיעוטים ששומרים על מנהגים מסורתיים, הנשים תמיד לבושות עם כל המחלצות האפשריות שלהם. למעלה אתם יכולים לראות קישוטי הענברים, איזה גודל של ענברים, אבני טורקיז,
אלמוגים שמיובאים מהודו, כן? הנה. זה איש צ'יאנג לבוש נורמלי. איש צ'יאנג לבוש נורמלי. נשים לבושות ככה, בצורה כזאת. וזאת למה? כי כל ניואנס, כל גוון בלבוש המסורתי של האישה, הוא בעצם כמו אצלנו בצבא, חיילים לובשים אותות, סרטים, מדליות, סמלים, כל מיני סימנים שונים, שמעידים על עברו ומהותו הצבאית, המקצועית, משקל הסגולי שלו, של החייל, על פי מדיו ועל פי הצעצועים שעל המדים. יודעים בדיוק, יודעים אם הוא צנחן או שריונר, יודעים אם הוא לוחם או איש דרג אחורי, יודעים אם הוא גיבור חיל נושא אותות, או שהוא עוד לא הספיק להיות גיבור חיל, וכו' וכו' וכו'. אצל הנשים, כל גוון בלבוש זה אני בתולה, אני אישה נשואה, אני מחפשת חתן, אני לא מחפשת חתן, אני גרושה ומחפשת להקים משפחה חדשה, אני אלמנה ולא מחפשת להקים משפחה חדשה, והכל נועד כדי לשמור על כבודה של האישה בחוץ, שלא יציקו לה אנשים מתוך תמימות, הם לא יודעים מי היא, מה היא שווה, מה ערכה, מה מקומה בחברה. כדי לשמור על הדברים האלה, כן, היא אותה את כל מחלצות המדים והלבושים המסורתיים האפשריים. הכי אני אוהב את קישוטי האלמוג, זה האלמוג ממש, אתם יכולים לראות לפי צורתו, וכמובן הענברים, יש לזה משקל, עושה ממש כאב בצוואר. מוניגו זה המפל הגבוה ביותר בכל סין. כן, גבוה הרבה מעל 100 מטרים, הוא לא יורד בקילוח אחד, הוא יורד בכמה קילוחים, אבל במצטבר זה המפל הגבוה ביותר בסין, נמצא שם באזור הזה, הוא כל כך יפה, נמצא ביער כל כך משגע, שכשהוא יורד למטה, אגב, בגלל התשתית של הסלע שממנו הוא בא, אז הוא נושא איתו כמות גדולה מאוד של מינרלים גירניים וצורניים, ויוצר השקעות פנטסטיות של טרוורטין, מה שנקרא נטף נחלים, משהו שדומה קצת למה שמצטבר אצלנו על הקומקום, כשהמים מתאדים. אז פה אתם יכולים לראות את זרימתו, עם כמובן ההצטברות של המשקעים שיוצרים יוצרים את הצורות של תשתית הנחל. מקום אחר בסביבה נקרא ארדה או חי, מה שאתם רואים כאן זה מים. מפה עד פה זו בריכה אחת, וכאן אנחנו רואים את ההשתקפות של היער במים הצלולים האלה, וזה גוונם של מים שמכילים כמות גבוהה מאוד של מינרלים מומסים, בעיקר מינרלים גירניים, כן, זה אזור קרסטי, האגמים האלה יכולים להיעלם כפי שהם מופיעים, פשוט יום אחד, צ'יק, הם נכנסים לתוך החור שממנו הם יצאו, כן, ומשאירים את המקום יבש לחלוטין, ומופיעים במקום אחר. בגלל צבעם היפה, ובגלל התכונה המיוחדת שלהם להופיע פתאום במקום אחר בארץ הערפל, אז הטיבטים שחיים שם, במקרה הזה צ'יאנג, מתייחסים אליהם כאל אתרים מקודשים, ומה שאתם רואים כאן, אלה הם סמרטוטי הנדר, או דגלי התפילה הצבעוניים, שהטיבטים מציבים בכל מקום שנראה להם קדוש, או שייך לטבע הגדול. עוד אגמון בארדה או חי, וגם כאן. זה לא אגמון. כאן לעץ יש אקזמה, כפי שאתם רואים. ואהבתי מאוד את הפטריות האלה. כן, עובדה. תנו לי שנייה אחת. כן, עכשיו, זה לא ארדה או חי. המקום הזה, או סדרת האגמים שאתם תראו עכשיו, היא, איך נגיד, צ'ו אנלאי, ממנהיגי סין הקומוניסטית מהבכירים, כן, של דור ההנהגה הראשון. צ'ו אנלאי היה איש משכיל מאוד, היה איש ספר, מבין אנשי ההנהגה כמו
מאו צדונג, לין ביאו וכדומה, הוא היחיד שלמד באוניברסיטה, הוא למד בסורבון, הוא ידע גם צרפתית, והוא הגדיר את המקום הזה, שעליו אני תכף אדבר, כמקום היפה ביותר בכל סין. האמת, הוא די צדק. אני חושב שהוא די צדק. המקום נקרא ג'יוזייגו, שפירושו 9 כפרים בעמק. מה שיפה בג'יוזייגו, זה לא העמק ולא 9 כפריו. זה חסר חשיבות לחלוטין. מדובר כאן על אגמים, נחלים ומפלים שמקשרים בין הנחלים והאגמים, בצבעי טורקיז, עם מים כל כך שקופים, שרואים את גזעי העצים שנפלו, כן, שוכבים על הקרקעית. זו דוגמה. וזו דוגמה. וגם זו דוגמה, כאן מתחיל מפל. כאן אתם רואים מפלונים קטנים, מחברים בין אגם שלא רואים אותו, לאגמון שכן רואים אותו. כאן עוד מפל שיורד אל נחל ואל אגם נוסף. זה נקרא מפל הפנינים. דרך אגב, הסיפור האישי שלי עם המקום הזה, אני את המסע המצולם שאתם חווים כאן דרך התמונות, אני עשיתי באופן מעשי ואישי בפעמיים. פעם אחת בדרך המשי המדברית, ופעם שנייה בארץ הערפל, בסיקנג. כשהגעתי לכאן, השנה הייתה 1990. באמת, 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 הכרתי רק איש מערבי אחד, שב-1990 הגיע למקום הזה. שמעתי עליו לגמרי במקרה, זאת הייתה קריאת ים סוף לגלות איפה זה. הסינים לא ידעו להסביר לי בדיוק איפה זה, גם הם לא הכירו את המקום הזה שהיום סובל, באמת סובל, ממאות אלפי מבקרים ביום. אני חוזר, מאות אלפי מבקרים ביום. כשהגעתי לכאן המקום היה ריק לחלוטין, כלום לא היה בו. הדרך לכאן הייתה מלווה במסע סבל אמיתי, שנמשך כמה ימים באוטובוס ציבורי, שנתקע בדרך הרבה פעמים בגלל התנכלויות של טיבטים, שהיו זורקים בולי עץ ענקיים לפני האוטובוס כדי שייתקע. הלינה בדרך הייתה באכסניות מסריחות, לינה אחת הייתה אפילו בתוך מכרה זהב נטוש. לא אמצעי היגיינה, לא לאכול שום דבר, אלא מה שהבאת איתך, אבל זה היה מדהים, המקום היה מדהים, וכשהגעתי אל המפל הזה, אני הסתובבתי כאן חופשי לחלוטין, ידעתי רק שאני צריך להגיע חזרה לאוטובוס הציבורי, באיזשהו מקום, ביום זה וזה, בשעה זאת וזאת. עמדתי כאן, ושמעתי מבעד לעצים שירה אלוהית. אישה שרה בקול עם מלודיה שפשוט לא ידעתי את נפשי. אז הלכתי בעקבות הקול, ואז ראיתי איש בוגר ואישה צעירה, יושבים בין העצים, אני לא הפרעתי, הלכתי 2 צעדים לאחור, והקשבתי. היא שרה, ואחר כך הוא שר. אחר כך היא שרה, ואחר כך הוא שר. יותר מאוחר כבר נפגשנו, התחברנו, שוחחנו, הסתבר שהוא היה מורה באקדמיה למוסיקה בבייג'ין, והוא לקח את תלמידתו, שאני מניח שהייתה לא רק תלמידה שלו, למקום הזה. לקח אותה למקום הזה, נעלמו מהעולם, ברחו מהעולם לפה. וישבו ושרו שירי אהבה כנראה אחד לשני. זה היה כל כך יפה וכל כך מרגש, וגם כן לא ידעתי איך קוראים למקומות, השמות המקומיים, שזה הסתבר למפל הזה קוראים מסך פניני האהבה. לא פחות ולא יותר. עוד תמונות משם. מה שאתם רואים זה הבלבול בעין. עד כאן זה העץ, ומכאן זה ההשתקפות שלו, למטה במים. נו, עם כזה צבע וכאלה השתקפויות, לא פלא שההנהגה הסינית הכריזה עליו, על המקום הזה, על ג'יוזייגו, כהמקום הכי יפה
המקום הכי יפה בסין. אני בטוח שהם צודקים. תבינו, אני לא יכולתי להתאפק. מה שאתם רואים כאן, דרך אגב, זה אחת מהשיטות ההיגייניות היותר מוצלחות, כן, שבסין המסורתית נקטו כאשר היו לוקחים את התינוקות, מוציאים אותם לאוויר החופשי. למה שישכבו בתוך חיתול צועה ומרוח ומצחים? הילד מאותת על סימנים שמוציא קולות שהוא צריך, וואלה מרימים אותו, מקפלים אותו ואודרום דרך הפתח בחוץ, הכל בחוץ. אפילו שזה במקום כזה. את הקטנצ'יק הזה מלמדים מהו היופי של הארץ שלו, כן? מישהו קטן. אני עובר קצת יותר מהר על התמונות האלה, שלא תשתעממו חס וחלילה. אני פשוט התפרעתי כששמתי את התמונות, מרוב שאני אוהב את המקום. ועוד אחת משמורות ארץ הערפל הגדולה, שלכת והערפל. אתם יכולים לראות, אגב, לפי הצבעים, שהעונה הכי יפה שמה, זה עונת השלכת. בקיץ יפה, בחורף יפה, תאמינו לי, גם באביב יפה, הכי יפה בסתיו, הכי יפה בעונת השלכת. העמק הזה נקרא עמק הדרקון הצהוב, חואן לונג. מה שנראה מלמעלה ממרומי ההר, כמשטח לבן, יתגלה כדבר אחר לגמרי, כאשר נרד אל המשטח הזה. הנה, ירדנו קצת, לא הרבה, וכבר אתם יכולים לראות שהמשטח הזה בעצם, זה סדרה של מדרגות, שיש עליהם הצבע הקלאסי של מים נושאי מינרלים, וזה במבט כבר ממש קרוב, אתם יכולים לראות, אלה בריכות של טרוורטין, נטף נחלים, שנוצר תוך כדי זרימה איטית מאוד של המים במדרון הלא תלול הזה, תוך כדי זרימה איטית, חלק מן המים שהולך לאט מדי מתאדה, מתוך כדי אידוי מופרש המינרל, בדרך כלל או טרוורטין או סינטר, מופרש מתוך המים ויוצר גובל. הגובל הזה מאית את מהירות הזרימה של המים, ובעצם גורם לכך שעל פי חוקי ההתגבשות, יהיו עוד גבישים של מינרל שיתווסף לגובל הזה, שהוא הולך ומתגבע, ויוצר את הבריכות הנפלאות האלה, עם הצבעים הפנטסטיים, כן, על פני השטח, על פני המדרון. היום, הסינים, איך נגיד, התמונה הזאת צולמה על ידי בתקופה שעדיין האתר לא היה אתר לביקורים. פה כבר זה אתר מטופח ומסודר, שמור להפליא על ידי הסינים. הלוואי שאצלנו בארץ היו יודעים לשמור את שמורות הטבע במצב ניקיון, טיפוח איך נגיד, קנאות כזאת קפדנית של הגנה על הטבע, כפי שהסינים יודעים לעשות. אתם יכולים לראות, סידרו כאן בצד נתיב הליכה מעץ, כדי לא לקלקל את החזות הכללית. ומה שאתם רואים כאן, המים כל כך שקופים, שרואים את הצטברויות הטרוורטין עמוק בתוך הפרופיל של הבריכה. זה גם משם. בגשם, מצולם בגשם מוחלט. תגידו שזה לא יפה, רק תעיזו להגיד. זהו, אני חושב שזה נגמר. חברים, נגמר. תודה רבה. אם למישהו יש שאלות, אני נמצא עדיין כאן, כן, כדי לענות ככל האפשר. ספי, השאלות כבר מופיעות אצלך בוואטסאפ, אז תסתכל. אוקיי, מיד אני בודק את הוואטסאפ. עופר פרט, תודה להרצאה המעניינת, תודה לך עופר. מתחיל להעביר שאלות. האם התנסית ברפואה עממית? איך הם מאבחנים ואיך הייתה התוצאה? התנסיתי רק בתור צופה מן הצד. הם מאבחנים כמו כל רופא במערב. תפתח את הפה, תראה את הלשון, הם מסתכלים בעיניים, בודקים לך את הדופק, מקשיבים לנשימה,
לא ראיתי את מה שעושים רופאים אחרים במעבדה, אוספים קקי ופיפי כמו אצלנו, אבל אני מניח שרופא זה רופא, וההבחנה שלהם היא נראית, לפחות לעין המתבונן הזר, כמותי, היא נראית הבחנה שעושה כל רופא ילדים, שמסתכל על ילד שלא יודע לדבר. איך הייתה התוצאה? אינני יודע. אני עצמי לא נזקקתי לרפואה סינית. אני אגיד לכם עוד דבר, אני נזהר מרופאים כמו ממגפה, למרות שכמו כל בני אדם, אני נזקק להם גם כן, אבל אני לא יודע איך הייתה התוצאה. אני יודע שחברים סינים משתמשים ברפואות סיניות, ומרגישים מזה מאוד טוב. רפואות סיניות, זנבות אבקה מזנבות תכונים של חולדות, זה אצלהם כדור נגד כאב ראש. אקמול לא עוזר להם, כמו שלנו לא עוזר זנב תכון של חולדה. התוצאה היא אותה תוצאה. אם זה מעיד על כך שחלק מן הרפואה נשען על סוגסטיה, גמרתי לדבר. עוד שאלה, ספי, איך נוסעים במדבריות האלה ואיך אתה עשית? במדבריות האלה נוסעים ברכב, ברכבת, במטוס. הפעמים הראשונות שעשיתי את זה, הרכבת הייתה עדיין רתומה לקטר קיטור, על פחם, אחר כך זה כבר הפך להיות לרכבת דיזל, ועכשיו זה רכבת מהירה, מה שנקרא הטלגו, המהיר, או ביפנית זה שינקנסן, אני לא זוכר איך קוראים לזה בסינית, אבל כאלה רכבות יש להם שם. כדי לעצור במקומות האלה ולהגיע באמת למקומות היותר נידחים, או יותר בשולי האירועים, אז נוסעים בתחבורה ציבורית, או אם אני מדריך קבוצה, אז עם רכב של קבוצה, ואז הרכב נוסע לאן שאני אומר לו. הקפה כבר התקרר כל פעם, אתה מרים את הכוס ולא שותה, אתה צודק, או את. מפות, תן מפות שנבין גיאוגרפית, וחבר'ה, התחלתי עם מפה, ואם מישהו רוצה שוב לחזור למפה, אז בבקשה, היא נמצאת כאן, שנייה אחת, הנה המפה, ואני מראה את התוואי. התחלתי את התמונה פה, עברתי לכאן, וירדתי עד לכאן. זה התוואי של המסלול שעשיתם. בעברית, כאן נמצאת קשגר, כאן נמצאת לנג'ו, כאן נמצאת, באזור הזה, נמצאת בייג'ין, וכאן אזור הערפל. אפשר לעבור על מפה לציין את המקומות המוזכרים בהרצאתך, הנה עשיתי את זה עכשיו. ארץ הערפל זה סין או טיבט? גם טיבט זה סין, וגם ארץ הערפל זה סין, כי הכל סין. סין פוליטית, סין מדינית, סין גיאוגרפית, אבל סין בנויה מארצות ארצות. אחת הארצות היא טיבט, ואחת הארצות היא סיקנג. וסיקנג היא ארץ הערפל, נמצאת במעבר שבין טיבט המובהקת לבין סין המובהקת, בגבול שבין פרובינציית גנסו, טיבט וסצ'ואן. מזכיר את פארק ג'וזאגו, נכון. האם הוא לא נהרס? לא, הפארק לא נהרס, הוא שמור. זה חואן לונג לא ג'וזאגו, מי אמר? על איזה תמונה? קשה לי לדעת. כמה יהודים יש? איפה? כמה יהודים יש? אשמח אם תוך כדי זה תעבירו גם את השאלה מנוסחת קצת יותר מדויק. כמה יהודים יש? כמה יהודים יש בעולם? אני לא יודע. אז כמה יהודים יש בג'וזאגו? תודה לסב, מתי אתה מוציא טיול לאזור? בת שבע, זו שכתבה את המשאלה, אשמח להצטרף. גם אני אשמח אם תצטרפי. מתי אני מוציא טיול לאזור? תאמיני לי, ייפתחו השמיים, אני אספור עד 20 ואני חוזר. איך מגיעים ל9 כפרים? 9 הכפרים זה בג'וזאגו, מגיעים או בטיול ברגל, שזה סיפור של יומיים, או ברכב. יש שם שטלים שעוברים מפתח השמורה, עוברים שטלים, נכנסים פנימה, אל תוך האגמים, אל תוך המפלים, וגם לתוך הכפרים. האם אפשר שמות של השמורות בסוף ההרצאה? אז אני חוזר על זה לאט ובהתאמה. השמורות הן ג'וזאגו, חואן לונג, ארדה אוחאי,
מוניגו ובדאינג'רן. אלה השמורות שראיתם. בדאינג'רן זה מדבר האגמים, מוניגו זה המפל הגדול, ארדה אוחאי זה קבוצת האגמים הראשונה, ג'ודגו זה איפה שהתפרעתי עם תמונות של עצים טבועים בתוך אגמים בצבע טורקיז, והשמורה האחרונה שראיתם זה חואן לונג. ואם זה לא היה מספק, התשובה שלי לא מספקת, אני אשמח מאוד לענות יותר מפורט, ואחרת עד שתגיעו לסיפוקכם, אם אקבל את מספר הטלפון באמצעות הוואטסאפ ששלחתם, תשלחו שוב. זהו. תודה רבה חברים, אני מקווה שנהנתם, להתראות.